לא תשמע כל מיני דברים, אתה בא כאילו מוצף ממשהו מהעבר, ואתה אומר, אני אחקור את זה כי, כדי שזה לא יחזור לי בעתיד. עכשיו, העתיד הוא לא קיים, העבר הוא כבר מת, ואתה בהווה סובב. כן, זה הכוח של האשליה. מה שהיה כבר נגמר, מה שאתה מדמיין שיקרה בכלל לא קיים, לא קורה, ובינתיים אתה לא מזהה שאתה חווה סבל שנראה אמיתי.